טוב, שלום וברכה. תוכנית עוד במקומה, סימן רש י"ז. אנחנו ממשיכים בעצם בדיני הלכות הריח. אחרי שראינו בסימן רש ט"ז את היסודות של דיני הלכות הריח, אז אנחנו עכשיו ממשיכים באותן ההלכות. סעיף א', הנכנס לחנותו של בשם שיש בו מיני בשמים, מברך בורא מיני בשמים. ישב שם כל היום, אינו מברך אלא אחד. נכנס ויוצא, נכנס ויוצא, מברך על כל פעם. ודווקא שלא היה דעתו לחזור, אבל היה דעתו לחזור, לא יברך. אז הגמרא בברכות דף נ"ג אומרת שבעצם כדי לברך על הנר או על הבשמים של ההבדלה, צריך שהנר יהיה עשוי להאיר, והבשמים עשויים להריח, כן? אבל נר שהוא נעשה לכבוד, לא להעיר, לכבוד. כל למשל בחתונות, ככה, יש נוהגים להביא נרות. זה מצד כבוד, זה לא מצד אור. או בשמים שלא נועדו להריח, אז באמת על אותם הבשמים אי אפשר לברך. ואז הגמרא מקשה. רגע, כתוב שהבשמים שאצל חנותו של הבשם, אז הוא מברך עליהם, מברכים עליהם, נכנס ויוצא, אז מברך כל פעם שהוא נכנס ויוצא. ולכאורה, הבשמים שאצל הבשם לא נועדו להערכה, אלא בעצם הבשם רוצה למכור בשמים, והריח נודף מאליו. כך קושיית הגמרא. והגמרא משיבה, זה לא אמת. אם אנחנו שואלים את הבשם, הוא יגיד לך, אני מאוד מעוניין שמעט הריח ככה יהיה נודף מהבשמים. אמנם כל ריח שנודף זה עיבוד סחורה, מצד אחד. מצד שני, זה פרסומת. כן, ודאי. כל ריח שנודף, זה אומר שיש מולקולות של ריח שהתנדפו. זה לא נודף לבד. למה זה עיבוד סחורה? תשאיר את זה הרבה זמן, זה מתרוקן. קח צמח, לצורך העניין, מה? כן, צמח, כי צמח הוא חי. אבל אם אתה לוקח בושם, תשאיר אותו פתוח, לאט לאט הוא יתנדף. אז זה בעצם הייתה הבאה מינה של הגמרא, שבעצם הבשם לא... לא מעוניין בדבר הזה. אז הגמרא מיישבת, לא, זה לא נכון, הוא ודאי מעוניין בדבר הזה. למה הוא מעוניין? כי זה פרסומת. כי בסוף אתה עובר ליד חנותו של הבשם, מה זה הריח הזה? או, יש פה בשם, ובמיוחד אם האישה לידך, היא אומרת לך, יש פה חנות בשמים. יפה, אז אין לך פרסומת יותר טובה מאשר הבושם הנודף מחנותו של הבשם. ואם כן, זה נחשב עשוי לריח. כן. זה נחשב עשוי לריח. כך הם דברי הגמרא. אז מה מברכים כשמריחים את הריח הנודף מחנותו של הבשם? אז מברכים בורא מיני בשמים. המגן אברהם שער האחרונים שאלו, רגע, למה אתה מברך בורא מיני בשמים? הרי יש פה גם עשבה, גם עצה וגם מיני. מסתמה אצל הבשם, יש כל מיני סוגים של בשמים, חלקם מברדים, נכון? מה הברכה של מברדים? לפי שולחן ערוך, בורא עצה בשמים. יפה, אז יש מברדים, זה בורא עצה בשמים. יש מוסק, ברכתו, בורא מיני בשמים, כן? ויכול להיות כל מיני תמציות של צמחים שמריחים, ואז הברכה תהיה בורא עצה בשמים, כן? ואז ממילא, יש לשאול, בסימן רש ט"ז ראינו שאם יש לפניו כמה סוגים, עצה, עצה, מיני, שאתה מברך על כל אחד בנפרד. אתה לא מברך בורא מיני ופותר את הכל. הייתה דעה כזאת, אבל היא נדחתה. הטור אמר, מה פתאום שנברך בורא מיני על הכל? אלא בוודאי, אתה מברך על כל אחד ואחד בהם בנפרד. אז למה אנחנו מברכים בורא מיני? אז אומרים האחרונים, כן, אני אסביר את ההבדל.
אם שלושתם עומדים לפניך והם מבוררים לפניך. אז הנה חינמי, תתקרב לעצת, תברר בורא עצת, תתקרב להסבה, תברר בורא הסבה, תתקרב למינה, תברר בורא מינה. אבל כשאתה נכנס לחנותו של הבשם, מה קורה? המזגן שולח לך את הכל לפנים, כן? והכל מגיע אליך בערבוביה, כן? וכשהכל מגיע בערבוביה, בעצם העצה, המינה והעסבה, הכל מעורבבים. ואז מה מברכים על התערובת? על תערובת מברכים בורא מינה, כן? בורא מינה, כן? כלומר, מה שאנחנו אומרים פה בחנותו של הבשם בורא מינה, זה בהנחה שבעצם, בוא נגיד, החנות מעורבבת. בוא נגיד, אם בחנות יש את השורה של בורא עצה, ויש את השורה של בורא עסבה, ואת השורה של בורא מינה, אז הנה חינמי, אתה עובר משורה לשורה, תברך ברכה נפרדת, אבל בדרך כלל... כן, אבל בדרך כלל זה לא ככה. אני מגיע לפרח עצמו. כן, עוד פעם, בדרך כלל זה לא ככה. בחנות הבשם בעצם כל הבשמים הם פה ומורבבים, ובדרך כלל הם גם בעצמם כל מיני תרכובות שונות ומשונות, לכן זה בורא מינה, כן? הדין הזה לא סותר. כשהדברים מגיעים בערבוביה בורא מינה, כשהדברים עומדים בנפרד, אז אל תברך מינה ותפתור את הכל, אלא תברך על כל אחד בהם בנפרד. טוב, עכשיו, בן אדם נכנס לחנות של הבשם. והוא בעצם, זה חנות של בשמים של נשים. כן? בכלל הוא לא אוהב את הריח הזה, ובוודאי הוא גם לא רוצה שידבק בו הריח הזה. אז הוא ממש, הוא יודע שאשתו רוצה בושם כזה, נכנס בריצה, תופס את הבושם, רץ ל... איך אומרים? רץ לקופה, משלם ובורח. טוב, אבל מה לעשות שתוך כדי הוא מריח, כן? מברכים או לא מברכים? מברכים או לא מברכים? אז כלומר, הוא לא בעצם מתכוון להריח, כן? הוא, מה שנקרא, הריח מגיע מאליו. אז אתה זומר, כדי לברך צריך שאתה מתכוון להריח. אם אתה לא מתכוון להריח, אין ברכה. ככה כותב התז. כלומר, אז ראינו מה הדין זה למי שכפו אותו לאכול. ראינו, למדנו, נכון? נו, אז מה... למדנו לגבי מי שכפו אותו לאכול מצה, למדנו לגבי מי שכפו אותו לאכול תרופה. יש כפייה של תרופה ויש כפייה של... לא של... כן, כן, אז כעיקרון. אם זה תרופה, אנחנו אומרים שהוא מברך, כן? אם זה דבר שהוא ראוי ל... הוא ראוי למאכל. אם כפו אותו לאכול, אם כפו אותו לאכול זה מחלוקת. האם הוא מברך או לא, מרן פוסק, את כמה שזכור לי שלא מברכים, לא מברכים. אבל אני לא מדבר עכשיו על כפייה, אני מדבר שזה נקרא מאליו. כלומר, אתה אז אומר, אני צריך כוונה, נקרא לזה, חיובית, כוונה חיובית, הוא מתכוון להריח. לא, אבל זה... אבל זה לא באמת אותו דבר. זה לא באמת אותו דבר. אנחנו נראה את זה בהמשך, בעזרת השם. דיני האכילה ודיני הריח הם לא אותו דבר, כי זה לא אותו סוג של הנאה. הרי בסוף, הנאת הפה, כן, היא הנאה חזקה. היא הנאה ממשית, היא הנאה גופנית. הנאת הריח היא לא הנאה גופנית. לכן, באופן כללי, אין בכל מראה וריח, אין בהם מעילה. אין בהם מעילה, אבל בוודאי שהאכילה יש בזה מעילה. הריח מעורר, אבל זה לא אותו סוג של הנאה. זה ודאי לא אותו סוג של הנאה. בסדר? אז על כל פנים, אומר התז, אני צריך ש... התכוון. כן, הצייגתי את זה בצורה קיצונית. גם אם זה ריח טוב, הוא צריך שיתכוון. זה בדיוק הנקודה. לפי התז,
אם נהנית ממילא, לא צריך לברך. אתה צריך להתכוון להריח. ככה כותב התז. אבל הבח ושאר האחרונים הם חולקים על הדבר הזה. קודם כל, שימו לב, לשון הגמרא, כן, הנכנס לחנותו של בסם. הגמרא לא אמרה, מתכוון להריח, לא מתכוון להריח. משמע, נכנס לחנותו של בסם, אוטומטית מברך. או, עכשיו, תשאל, למה מברך אוטומטית? הרי, למדנו בסימן רשתת זין סעיף ב' לגבי ריח של פרי. שאם הריח הוא בא ממילא, אז אתה לא מברך עליו. כן? אתה לא מברך עליו. אז מה ההבדל? כן? אז התשובה היא כזאת. יש פה בפרי, אם אני לא מתכוון להריח, הפרי לא מיועד לריח, נכון? פרי מיועד לאכילה. אז כשאני לוקח אותו, אם אני מתכוון להריח, אז הלקיחה לשם הערכה, היא הופכת את הפרי להיות דבר העומד להריח. אבל אם אני לא מתכוון להריח, גם אם אני מריח, אז זה לא דבד העומד לריח, ואם הוא לא דבר העומד לריח, לא מברכים עליו. אצלנו זה שונה. למה אצלנו זה שונה? אתה נכנסת לחנות, אתה לא מתכוון להריח. אבל האם הריח הזה הוא עומד להריח? התשובה היא כן. מצד מי? מצד בעל החנות. כלומר, היות ומצד בעל החנות הריח הזה עומד להריח, לכן זה נחשב עומד שריח שעומד להריח. נהנית? תברך. כלומר, הפטור שלא לברך זה מצד שזה לא עומד להריח. מהרגע שזה עומד להריח, גם אם אתה לא מתכוון, אבל בפועל אתה נהנית, אז הדין הוא שאתה מברך. כן? וכך פוסק באמת המשנה ברורה. הוא אומר, הנכנס לחנותו של בסם, מברך בכל מקרה. מברך בכל מקרה, כן? שהוא נהנה. כן? שהוא נהנה, גם אם הוא לא התכוון מראש, להריח לשם הנאה. טוב, זה על מה מדובר? על הבשמים שנמצאים בחנות, ובעצם יש להם איזושהי מטרה גם למשוך את הלקוחות. אומר המגן אברהם, תראה, זה לגבי החנות של הבשם, כי בחנות הבשם רוצה למשוך את הלקוחות. אבל מה קורה עם הבשמים שהם במחסן? בבשמים שהם במחסן, שמה, לכאורה, כל הריח שנודף זה סתם הפסד. אין לבשם שום עניין שהריח של הבשמים שבמחסן יהיה נודף, כי זה לא מביא לו, לא מביא לו קליינטים. לכן, אומר המגן אברהם, הבשמים שבמחסן הם לא נחשבים כעומדים להריח, וממילא מי שנכנס, כן, במה שנקרא, בדלת, במחסן של חנות הבשמים, כן, שמה לא יברך. שמה לא יברך, ככה כותב המגן אברהם. עכשיו, אומר השער הציון, זה דווקא בחנות הבשמים. דווקא בחנות הבשמים. למה דווקא בחנות הבשמים? כי כשאני שואל את הבשם, מה זה בשבילך הבושם? הוא יגיד לי, תשמע, הבושם בשבילי זה פרנסה, זה סחורה. הוא, מבחינתו הבושם, הוא לא עומד להריח. זה לא שהוא קונה את הבשמים כדי להריח בהם. הוא קונה את הבשמים כדי למכור אותם. מבחינתו, מה לי בושם? מה לי פירות? העיקר שיהיה משהו לעשות ממנו רווח. יפה. אלא מה? אנחנו אומרים בסדר, אבל כשאתה בחנות אתה רוצה שאנשים יעריכו את זה. לכן, אתה כן מתכוון שזה יהיה להריח. אם זה במחסן, אתה לא מתכוון שזה יהיה להריח. יפה. אבל מה יהיה עם הבן אדם? הוא קנה בושם לאשתו ושם את זה במחסן בבית. ושם הריח נודף.
מה יהיה הדין? ודאי יברך. למה ודאי יברך? כי פה זה להריח. כי פה, כשהבן אדם קנה את הבוסם, למה הוא קנה אותו? לא לסחורה. הוא קנה אותו כדי להריח. אז זה כבר לא משנה עכשיו איפה שמו אותו. קנו אותו להריח, הוא מיועד להערכה. לכן כל החילוק שאנחנו נעשה בין המחסן לבין החנות, זה דווקא אצל המוכר. כי המוכר, אם זה לא להריח, אז זה לסחורה. כן. לא, אין שום בעיה. אם אתה מתכוון להריח, אין בעיה. זה בדיוק מה שטוען התז. אבל הבא חומר, גם אם אני לא מתכוון להריח. זה החידוש. גם אם הוא נמצא במחסן? כן, אם הוא נמצא במחסן, בעצם אין... אף אחד פה לא מייצר כוונת, לא מייצר, עומד להריח. אם אני מתכוון להריח, אין בעיה. אם אני מתכוון להריח, אין לי בעיה. אבל אם אני לא מתכוון להריח, והוא לא התכוון להערכה, אז אף אחד לא התכוון. אנחנו מדברים פה על סמך דברי הבא. כלומר, אחרי שאנחנו פוסקים שהבן אדם שנכנס לחנות לא צריך להתכוון כדי לברך, כי בעצם יש פה כוונת להריח, אז אנחנו אומרים, אבל דע לך, זה דווקא בחנות, במחסן לא ככה. צריך שמישהו יעמיד את זה להריח. ולמה לא? אפילו עם כוונת המוכר, בסוף יגרום, אבל הוא בא למכור ריח. או, אנחנו נדבר על זה עוד מעט. אנחנו נדבר על זה. ומה לגבי טסטרים? אתה מחפש את המלאי? זה בוודאי כדי להריח. אם לא אהבת את זה. זה לא משנה, זה לא משנה, זה נועד להריח, זה נועד להריח, אה? מה? כן, כן, כן. מה? לא. כן, כן, ברור. אתה נכנסת, יש פה ריח. לא, אתה זה, יש פה ריח נעים, זהו. אתה, יש בן אדם שהוא בא ועושה, אתה מבין? כאילו הוא בא כדי להריח, ויש בן אדם, הוא לא בא כדי להריח. דוגמה, ניקח את הדוגמה בשער בנימין, בסדר? אתה נכנס לחנות שמה בשער בנימין, בסופר פארם, יש לך גם תרופות וגם בסמים. אתה נכנסת לקנות תרופה בכלל, אבל יש ריח של בסמים. מברכים על הריחות האלה, כן או לא? טוב, כדי לדון בזה, אנחנו צריכים לדון בעוד דבר. כן? צריכים לדון בעוד דבר, וזה השאלה של מה הדין קודם כל של בסמים סינתטיים. כי בינתיים אנחנו דיברנו בורי עזבי בסמים, בורי עצי בסמים ובורי מיני. מה אם בורא מיני כימיה, כן? מה... 90% בכימיה היום. זה כמו זה שאמרנו, מוסק. מוסק, טוב, אז נחלקו בזה הפוסקים. כן, נחלקו בזה הפוסקים. רב שלמה סלמנו ירבח ועוד פוסקים, הם נוקטים שבסמים סינתטיים לא מברכים עליהם. זה נחשב כריח שאין לו עיקר. כלומר, אתה שואל רגע, מאיפה בא הריח? אומרים, כל מיני מולקולות. עכשיו, המולקולות האלה, כשלעצמם בדרך כלל אין להם ריח, רק כל מיני, אתה מייצר כל מיני תרכובות, ועל ידי התרכובות, מה שנקרא, נוצר ריח. אז הוא אומר, זה נחשב ריח שאין לו עיקר, לא מברכים על זה, כלל הוא כלל. כך נוקט רב שלמה זמן, הוא ירבח. הרב עובדיה והרב משה לוי, הם אומרים, לא, מה זה קשור? הרי אנחנו גם אם הריח מגיע על ידי איזושהי תחבולה, אז צריכים לברך. מה הראיה? מביאים ראיה מהמוסק. רש"י הסביר, אתם זוכרים שהסברנו מה זה המוסק? הסברנו שזה, יש איזה בלוטה בגוף של האייל המוסק, כן? והריח הזה יכול להיות או שצדים את הבהמה ולוקחים את הבלוטה, או שאוספים את ההפרשות. טוב, זה במציאות, וזה שני פירושים בראשונים, אבל יש פירוש שלישי בראשונים. רש"י כתב שזה רעי.
רעי. כן? עכשיו, אם זה רעי, מסתם מה? מה הריח של רעי? ריח לא טוב. או, אז איך יכול להיות שבסוף יש לך ריח טוב? כי אתה עושה כל מיני תחבולות כדי להפוך את הריח הרע הזה לריח טוב. הנה חינמי, גם במוסק למעשה, כדי להפוך אותו להיות ריח טוב, כשהוא מרוכז, הוא לא, הריח הוא יותר מדי חזק. פשוט מועלים אותו, כן, ומסננים אותו, ומוספים כל מיני דברים, ואז ריחו נעים. אז הם אומרים, הרב משה לוי והרב עובדיה, אתה רואה שגם דבר שבא לידי תחבולה של בני אדם, זה נחשב בושם. עוד ראיה, הם מביאים השמן זית. הרי שמן זית כתוב במרן, שמברכים השמן זית, בורא עצה בסמים. שואל הרב משה לוי, תראה, ריח של שמן זית זה לא ריח טוב. מה פתאום שמדבר? אלא בוודאי שאם אמרו שזה ריח טוב, כנראה שעשו מה? שעשו איזשהו עיבוד מסוים כדי להביא את המצב הזה שהריח הוא יהיה ריח, הוא יהיה ריח טוב. אז אם כן, מהרגע שהריח הוא טוב, לא משנה איך הגעת למצב שהריח הוא ריח טוב, אז מברכים על זה בורא מיני בסמים. בסדר? אז זה מחלוקת באחרוני זמננו, האם מברכים על הריחות שבאים מהכימיה. מה? אז רגע, שנייה, אני נוסיף עוד משהו עוד מעט, כי תראה שלמעשה לרוב לא מברכים לכל השיטות, כן. אפשר להגיד גם כימית, זה עיקר ריח, אז לקחו רק את הריח, כי הכימית זה המולקולה של הריח. זה איזומר, זה. אין בעיה, תראה, אני מסכים איתך. אני התלבטתי אולי באמת שהדיון הוא מצד אולי בורא. בורא. כן, אני יכול להבין בורא עצה בסמים, בורא עזבה בסמים, בורא מיני בסמים, אבל אולי כימיה זה לא בורא. זה... בורא מצליחה מיני הרי. מה? בורא מיני מזונות על הוגה שאני אשים. לא, אבל זה מיני מזונות. המזונות זה בעצם, זה מזין לא מכוח העבודה שלך. זה מזין מכוח בעצם התכונה של החיטה. אבל המוציא, אז יש הבדל בין בורא לבין מוציא, כן? אז חשבתי אולי מצד זה, אבל עדיין זה לא מספיק. לכאורה, איך אומרים, גם מה שאדם הוא, איך אומרים, וכי הכימיה זה לא יצירה אלוקית, גם זה חלק ממה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו. זה שהקדוש ברוך הוא נותן חוכמה לאדם לעשות כל מיני תרכובות, זה גם חלק מהבריאה, כן? זה תמון. כן? זה, הפוטנציאל הוא תמון בבריאה. הרי האדם לא ממציא יש מאין. זה תמיד יש, יש מי יש. כן, לכן... אז אני, תראה, אני לא חולק שיש בזה הנאה, גם הם לא חולקים שיש בזה הנאה. הם רק אומרים, אולי זה לא כלול, זה לא נחשב ריח שיש לו עיקר, כי אין לי פה דבר שאני יכול להצביע מאיפה יצא הריח. זה יצא מהמכונה של הכימיה. כן, זה התפיסה. מחלוקת, אני הבאתי לכם שתי הדעות, שתדעו לכם, זה מחלוקת. כן? לכאורה, הראיות של, איך אומרים לזה? של הרב משה לוי והרב עובדיה, אפשר להתווכח איתם. אפשר להתווכח, כי אפשר להגיד, תראה, רק למהול את המוסק, או לטחון את הזיתים באופן כזה או אחר, זה לא דומה ליצירה שאתה עושה על ידי כימיה, שזה באמת פנים חדשות באו לכאן. אבל הם מבינים שזה לא מהותי. בסוף זה לא מהותי. זה דבר שהוא מריח טוב. כשהחכמים אמרו שעל המוסק מברכים בורא מיני בסמים, הם לא התכוונו לומר בגלל שהמוסק הוא נוצר מתחילת הבריאה בתור פרומון שהזכרים ימשכו את הנקבות וזה בעצם מיועד להריח, אלא הכוונה כל דבר שבסופו של דבר הריח שלו הוא טוב, אז ואתה נהנה ממנו, אז תברך עליו. ומה לי מוסק, מה לי כימיה. בסדר? אבל עדיין זה לא אומר שכשנכנסים לחנות מברכים. למה זה? עוד מעט נראה.
עוד מעט נראה. טוב, עכשיו אנחנו חוזרים לבן אדם... זה הנה הכי נמי, זה בוודאי, זה אתה כבר דן בברכת בורי עצה. כן, בדיוק, אתה מבין, אבל אם זה שמנים שבאים מ... שיבה, יוסי, אוקיי. הנה הכי נמי, בסדר. אנחנו מדברים על הבשמים, איך אומרים זה, במבצע 2.80, זה... גם 2.400. לא, 2.80 זה בחיים לא יהיה טבעי, זה הכוונה. לא, אז אני רק אומר, הבשמים המצויים... הבשמים המצויים היום הם לא בשמים... אני מדבר מה שנקרא במצוי, כן? בנמצא, בחנויות של הבשמים, רוב הבשמים היום הם בשמים... סינתטיים, כן? מעטים הבשמים באמת... לא, לא, מדבר על בשמים, בשמים, בשמים. טוב, עכשיו רבותיי, אמרנו, הבן אדם נמצא בחנות, כתוב בברייתא, שאם הוא נכנס ויוצא, נכנס ויוצא, מברך כל פעם מחדש. אם הוא ישב כל היום בחנות, אז הוא מברך רק פעם אחת. גם במאפייה, זה אדם עובד במאפייה, ויש ריח טוב. הנה הכי נמי. רק שהשאלה אם מברכים אנו נותן ריח טוב בפת, כן? אבל כי כמובן אמרנו שלא מברכים, כן? אבל הנה הכי נמי. אם אתה לפי הדעה שמברכים, אז יוצא, נכנס ויוצא. עכשיו, באמת, המהר"ם רוטנבורג הוא כותב שנכנס ויוצא שלא חוזר ומברך, שחוזר ומברך, זה כמובן אם הייתה פה הסחת דעת. אבל אם הוא התכוון להיכנס ולצאת מיד, בסליחה, לצאת ולהיכנס מיד, באופן כזה שאין נסיח הדעת, בוודאי שהוא לא חוזר, הוא מברך. כך כותב המהר"ם רוטנבורג, וכך פוסק השולחן ערוך. כן? כך פוסק השולחן ערוך. אלא שכמובן, יש פה שאלה. למה יש פה שאלה? כי בסימן קע"ח, אנחנו לא למדנו את זה, זה סימן מאוד חשוב, שלא זכינו ללמוד אותו, אבל זה הדין של מה שנקרא שינוי מקום, שינוי מקום, כן? הרמ"א באופן כללי פוסק בדיני סעודה, שאם בן אדם משנה מקום, זה, השינוי מקום לא מעניין אותי. מה שבאמת מעניין אותי זה הסח הדעת, כן? ולכן גם אם אתה משנה מקום, כן? מה שמעניין אותי לדעת, זה האם הסחת דעתך או לא. עכשיו, בדרך כלל, שינוי מקום מתלווה בהסח הדעת, אבל לא תמיד. למשל, נכנס ויוצא, אז אין הסח הדעת. אתה יוצא ממקום למקום והמאכל איתך, אז אין פה הסח הדעת. כך פוסק הרמ"א, וכך למעשה נוהג גם ישראל. כלומר, עוד מעט נראה מדוע, אבל באופן כללי, בגלל הדין של סבל, אז כולם סומכים על דברי הרמ"א, שלא לחזור ולברך כאשר לא היה פה הסח הדעת. אבל דעת מרן אינו כן. מרן בסימן קע"ח פסק כדברי הרמב״ם, ששינוי מקום מחייב ברכה. גם אם לא הסחת דעתך. דהיינו, אכלת בכיתה, יצאת החוצה, גם אם לא הסחת דעתך, אתה חייב לחזור ולברך, כן? יש עוד קצת כללים, אבל באופן כללי, שינוי מקום מחייב ברכה. מה השאלה? למה פה? למה פה? לא, מרן לא כתב. הרי המהר"ם רוטנבורג שכתב שזה תלוי בהסח הדעת, זה לא מפתיע. הוא מבית מדרשם של בעלי התוספות, מהר"ם רוטנבורג, ובעלי התוספות, מה הם נקטו לגבי אכילה? שזה תלוי במה? בהסח הדעת. אז מה הוא אומר? אם יצאת ונכנסת, כן, אתה לא, אם לא הסחת דעתך, אתה לא חוזר ומברך. ברור, זה בעלי התוספות לשיטתם. אבל לכאורה מרן שפסק כמו הרמב״ם, היה צריך להגיד, הנה, הנה, כתוב, נכנסת ויצאת, חוזר ומברך. למה? שינוי מקום. ומה עשה לנו פה מרן השולחן ערוך? הלך והביא לנו את דברי מהר"ם מרוטנבורג. אבל
הכלאה, כן? בין דברי רבותינו בעלי התוספות לבין דברי הרמב״ם. זאת הקושיה שמקשה מגן אברהם. כלומר, מגן אברהם פה הוא ככה, הוא נזעק לכבודו של, של הרמב״ם, כן? ובעצם הוא שואל השולחן ערוך. הבאת את המרא מרוטנבורג, זה לא מסתדר עם מה שפסקת בסימן קופה עין ח'. אלא שבא פה המגן אברהם והוא אומר, וזה קשור למה ששאלתם לפני כן, יש הבדל בין אכילה לבין ריח. יש הבדל לבין אכילה לבין ריח. למה? האכילה, כדי לאכול וליהנות מאכילה צריך מעשה. דהיינו, להכניס את הדברים לפה, כן? ולכן, אבל כדי להריח, לא צריך מעשה, כן? הריח נכנס לאף מאליו, ממילא, כן? ואומר המגן אברהם, השינוי הזה הוא מהותי, ולכן, לגבי האכילה, שינוי מקום, זה מה שנקרא סעודה אחרת, כי בלאו הכי, הכנסה לפה, זה סעודה אחרת, אבל בריח אתה לא עושה מעשה, כן? הכל הריחות באים מאליהם. לכן השאלה שמעניינת אותנו היא רק אם הסחת דעתך או לא הסחת דעתך, כן? אני חוזר. מה בעצם הסברה של הרמב״ם? למה השינוי מקום מחייב ברכה חדשה? הרי לא הסחתי דעתי. אומר נכון, אבל זה סעודה אחרת. למה זה סעודה אחרת? כי יש פה מעשה חדש. מה המעשה החדש? הכנסה לפה במקום אחר. זה מעשה, זה סעודה חדשה. אבל בעצם אומר על המגן אברהם, זה בגלל שיש פה מעשה. אבל אם הדברים קורים מאליהם, אין זה כבר לא... זה קשה להגדיר את זה כדבר חדש, אם לא היה פה הסיח הדעת. לכן אומר המגן אברהם, למרות שמראה לעניין אכילה, פסק ששינוי מקום מחייב ברכה חדשה, לעניין ברכת הריח הוא מסכים שזה תלוי בהסיח הדעת. ככה כותב המגן אברהם. עכשיו רבותיי, עוד נקודה מעניינת שמופיעה בסעיף הזה, וזה הדין של בעל החנות. אנחנו מדברים פה על בן אדם שנכנס ויוצא, או שנכנס לחנות של בשמים והוא מריח את הבושם. אבל מה הדין של בעל החנות? בעל החנות שקנה בשמים בחנותו כדי למכור אותם, מה הדין? האם הוא מברך על הבושם או לא מברך על הבושם? בספר נער שלום הוא כותב את הדבר הבא. הוא אומר, תראה, בשביל הבשמים זה סחורה. כשהוא רואה את הבשמים, הוא רואה ירוק בעיניים. מבחינתו הוא רואה שטרות. זה מה שהוא רואה. לא מעניין אותו בושם או פרי או בגד. מה שמעניין אותו זה איך אני אמכור את זה. זה נכון שהוא מתכוון שאנשים אחרים יריחו את זה כדי שיקנו את זה. זה נכון. אבל אם אתה שואל אותו, מה זה בשבילך? זה דבר להריח, הוא יגיד לי, מה? בשבילי זה סחורה. לכן מחדש הנער שלום, שכל הדיון בגמרא לגבי הנכנס לחנותו של בשם, האם מברך או לא מברך וכיוצא בזה, זה דווקא מישהו לא בעל החנות, אלא הנכנס בחנותו של בשם. אבל הבשם עצמו, לא. בשער הציון, הוא מביא דברי הנער שלום והוא חולק עליהם. והוא אומר, די לך, רוב האחרונים לא מסכימים עם הדבר הזה. והם אומרים לא. מהרגע שהדבר עומד להריח לקונים, ללקוחות, זה לא נחשב כבר עומד לסחורה, אלא זה נחשב עומד להריח. אז גם בשבילו זה... ולכן גם בשבילו זה נחשב עומד להריח, ולכן גם הוא צריך לברך. לא, עכשיו יש לך עוד שאלה, מתכוון להריח, לא מתכוון להריח, אבל לפי אני מדבר עכשיו בשיטת הבח,
כן? כשאתה מברך על ממילא, אז בעצם הנער שלום אומר, אם הוא מברך ממילא, הוא לא מברך, זה לא נחשב עומד להריח, כן? רוב האחרונים אומרים לו, מהרגע שזה עומד להריח ללקוחות, זה נחשב עומד להריח. הדבר הזה מוגדר כבוסם. הוא לא מוגדר כסחורה, אלא הוא מוגדר כבוסם. מה? כן, אבל מה הכוונה בשביל בעל הבית? אז הנער שלום מסביר, בשביל הבית, בשביל בעל הבית, הוא מתכוון שהלקוחות יריחו. אבל בשבילו זה נחשב סחורה. טוב, אני כתבתי פה הערה, בדבר הזה, יש לנו מחלוקת דומה, מקבילה, בכיוון, במקום אחר לגמרי, אבל ככה זה טוב לזכור את הדברים. יש לנו מחלוקת, אתם יודעים שכלי אכילה צריכים דבילת כלים, נכון? אבל כלי סחורה לא צריכים דבילת כלים. למשל, רמי לוי, כן, הוא קונה סטוקים של צלחות. כן, הוא לא צריך להדביל אותם. למה הוא לא צריך להדביל אותם? כי זה כלי סחורה. הדין הוא שדווקא כלי אכילה צריכים טבילה, לא כלי סחורה. מה הדין של צלחות אצל מסעדה? או אצל אולם שמחות. איך אני מגדיר אותם? אני מגדיר אותם ככלי סחורה או ככלי אכילה? הרי מבחינת אולם השמחות, מה שהוא מחפה, מה שהוא רואה, הוא רואה דולרים. נכון? זה מה שמעניין אותו. כן? טוב, ברור שהוא מתכוון שאנשים יאכלו בצלחות. אבל אם אתה שואל אותו, מה אתה עושה פה? כן? אתה הולך לאכול? לא, אני הולך לעסק. כלומר, זה עבודה. אז האם נגדיר את הצלחות האלה ככלי סחורה או ככלי אכילה, נפקא מינה, האם הם צריכים דבילה או לא? הם צריכים דבילה או לא? אז נחלקו בזה אחרונים. רב עובדיה אומר, זה נחשב כמו כלי סחורה. זה לא נחשב כמו כלי אכילה. היות מבחינת בעל הבית הדבר הזה הוא עומד לסחורה, אז זה כלי סחורה. כן? הרבה חולקים אומרים לא. היות והדבר הזה מיועד לאכילה, כן? אז זה כלי אכילה. בעצם המחלוקת שיש לנו פה היא מאוד מקבילה. כי בעצם גם פה, הבשם, השאלה אם אני מסתכל, כן, על הבשם מצד הסחורה, או אני אומר, כן, אבל מה הסחורה? הסחורה היא סחורה של להריח, כן? ולכן זה נחשב עומד להריח. אז זה הקבלה בין שתי המחלוקות הללו. זה בדיוק המחלוקת, כן? זה בדיוק המחלוקת. האם אני מסתכל סוף סוף זה עסק, או שאני אומר כן, אבל הוא מתכוון ש... אני לא מוכר את הצלחות. אני רוצה... אתה בא עכשיו, אתה לא רוצה, אתה רוצה את הכלים. לא, זה אין בעיה. זה אותו דבר. אותו דבר, כן, זה אותו דבר. אבל אני מתכוון, השימוש, אני לא מעוניין לקנות ולמכור, אני מעוניין שישתמשו בצלחות בשביל לאכול. עסק. אז האם זה נחשב עסק, או שזה כבר נחשב לכלי אכילה? הרב, נגיד אחד שיש לו חמוצים או משהו. זה עוד דיון. זה סיפור, זה סיפור אחר. אני מדבר עכשיו קצת על החוד שמשתמשים. טוב, עד כאן רבותיי סעיף א', סעיף ב'. לגבי מה? תראה, אני לא אסתיר ממך שזה תלוי בהשגחות. זה תלוי בהשגחות. יש השגחות שמקפידות לעשות טבילה, יש כאלה שלא שסומכים על הרב עובדיה. כן? אז זה תלוי בהשגחות. אבל יש פה עוד צירופים. כן? יכול להיות עוד צירופים, כי יש גם שיטות שהחיוב הוא דווקא על... אני יודע... לא מדביל. אני...
אני יודע ש... אני כן יודע שמטבילים בהרבה מקומות. אבל... אני חי את העשייה, בסדר. אני אומר לך, לא מטבילים. גם אולמות שרואים, גם... אגב, הרב, היינו אולם אירועים מקרים לגוי. בסדר, זה עוד איזה פתרון אחר. כלומר, רוצים... שלא לדבר על מפעלים, שזה בכלל לא מכילים. לא, אבל זה מפעלים באמת זה משהו אחר. או, אתה מכיל את האוכל, מה? לא, אבל זה משהו... כן, אבל זה... זה לא בגלל הניבש. כן, זה משהו אחר. זה משהו אחר. זה לא קשור פה. טוב. לא הבנתי. אתה עושה אירוע במצווה, אתה סוחר ממנו אוכל ואתה סוחר גם כן צלחות, מזלגות. טוב, זה בכל מקרה, זה בדיוק, יש עוד סניף. העוד סניף זה לומר שחיוב טבילה הוא על הבעלים, הוא לא על על האורח, כן? על האורח. כן, יש פה, כן, בסדר, יש פה כל מיני... טוב. סעיף ב' אין מברכין על הריח, אלא אם כן נעשה להריח. אלכך, אין מברכים על בשמים של מתים הנתונים למעלה מהמיטה שאינם אלא להעביר סיכרונו של מת, אבל נתונים למטה מברכים שאני אומר לכבוד החיים הם עשויים. וכן אין מברכים על בשמים של בית הכיסא ולא על שמן עשוי להעביר את הזוהמה. אז בגמרא ראינו באמת שכדי שיברכו על הריח צריך שיהיה מיועד להריח. כן? שיהיה מיועד להריח, והכוונה מיועד להריח באופן נעים. כלומר, איזה יהיה ההנאה שהנשמה נהנית בו. כלומר, דבר שהוא מיועד להנעים. כן? זה הכוונה מיועד להריח. אם זה לא ככה, אם זה לא ככה, בוודאי שיש בזה הנאה. הרי גם להסתיר ריח רע, זה דבר, זה הנאה. כן? אלא מה? אלא מה? חכמים לא תקנו על זה ברכה. כלומר, הנאה של הריח היא הנאה, נקרא לזה, עדינה. כן? עדינה, הנאה מיוחדת. חכמים, כשהם באו ותקנו, הם תקנו רק במה שנקרא, אם ההנאה היא משמעותית. דהיינו שההנאה היא חיובית. מה נגיד? בן אדם מאוד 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 רעב, אז הוא אוכל את האוכל רק כדי לסבוע. העיקר שיהיה שבע. לא יברך? מה, ודאי שמברך, כן? אבל אם הוא אוכל משהו כי חריף לו בפה, כן, זה כן, כי בסדר, הנה חינמי, אבל אם הוא אוכל כדי להשביע את רעבונו, כלומר להשלים את החסר, עדיין הוא מברך. אז, אבל שוב, כי יש הבדל בין הנאת הריח לבין הנאת האכילה. טוב, עכשיו אז בגמרא אצלנו כתוב שעל בשמים של מתים לא מברכים. זה במשנה כתוב. כן? ירושלמי מבאר, זה תלוי איפה. אם הבושם על המת, אז כנראה מיועד להסתיר את ריח המת. כן? בואו נזכר שברוך השם היום יש מקררים וכו', אבל פעם, תוך כמה שעות, במיוחד בחום של ארץ ישראל, המת היה מתחיל כבר להריח, ועד שמארגנים קבורה וכו', היה לוקח זמן. אז היה ריח, היה ריח לנפטרים, והיו שמים בושם כדי שהמספידים יוכלו להספיד. כן? עכשיו, אומר הירושלמי, זה הריח שעל המיטה. אבל יש ריח שלמטה מהמיטה, כלומר, לא ליד המיטה, אלא קצת רחוק. הריח הזה הוא שיברכו, שיגידו ברכות, כדי לעילוי הנשמה. כן? כי כתוב שאומרים ברכות בבית הנפטר, זה עושה עילוי לנשמה. טוב, זה דברי הירושלמי, וכך פסק מרן השולחן ערוך. אתה אומר, הוא שם את הריח לפני כן. כי הוא יודע, הוא הולך להיכנס לשם, הוא יודע מה. מה קורה שהוא... כן, כן, זה... יש הרצים, שאומר שמי שמכין את הבושם לבית הכיסא אצלו בבית, זה עדיין לא צריך
עדיין? לא יברך על זה, זה מיועד. כן. כי הנקודה זה הגדרה. כלומר, הגדר של הריח הזה, זה לא ריח להריח, אלא זה ריח להסתיר. לא, שנייה, זה תלוי. נגיד, יש את הבקבוק הזה שנותן בעצור. אז מי שקונה את הבקבוק, יכול להיות שזה סתם להריח. אבל עכשיו, מישהו שעובד את הבקבוק הזה, שם משתמש בזה עכשיו. כשעשו את הבקבוק, זה לא משנה, אם מישהו עשה את הבקבוק כדי למכור ריח טוב. אבל מי שקובע אולי את זה, זה אולי מי שעושה את השימוש. נו, הנה חינמי. אבל אם השימוש, כשהוא לוקח, הוא קונה את הבקבוק, הוא אומר, זה כדי שריח טוב במסכה לפני הטיפול במתים. אז בעצם הריח שהוא, מבחינתו הריח הזה, מה מטרתו? להעביר את הריח. להעביר את הריח הרע. זה הנקודה. עכשיו רבותיי, באמת, יש פה בדבר הזה גם כן שאלה. מה קורה? הריח באמת אסור ככה, יש בחברה קדישא הריח ככה כדי לשים על המתים כדי שיהיה... לא יהיה ריח רע. ובא בן אדם ואומר, אתה יודע מה? אני רוצה להריח את זה. אני רוצה להריח את זה. שמעתי שיש לזה ריח... כן, לא. זה ריח טוב. כן, הנה, הוא רוצה להריח את זה, למה לא? אז אומר המגן אברהם, כן, שימו לב, הם אומרים, אם הריח נעשה שלא להריח, אז אתה לא מברך. כלומר, אנחנו מסתכלים פה עכשיו על הגדרת העניין. אני שואל, מה מיועד הבושם הזה? יש בושם בחברה קדישא, למה מיועד? תשובה, להעביר ריח אמץ. מהרגע שהגדרתי את הריח הזה כלמעביר ריח אמץ, לא מברכים עליו, שימו לב, ואפילו אם מתכוון להריח. אפילו אם מתכוון להריח, וזה לכאורה פשט הגמרא. שהרי הגמרא אמרה, הריח שעל המת לא מברכים עליו. משמע, גם אם מתכוון להריח, זה לא משנה. הוא לא מיועד לזה. ולכן גם אם אתה מתכוון, זה לא עוזר. עכשיו, מה יהיה במצב שהוא לוקח את הדבר הזה בידו? או, מה זה שונה? אנחנו ראינו לגבי פירות שהם לא מיועדים לריח. אבל אם אני לוקח בידי... אז עכשיו הלקיחה היא הופכת אותו להיות מיועד להריח. אז מה יהיה אם בן אדם לוקח את הבושם של המת בידו כדי להריח בו? אז הפרי מגדים, הוא מתלבט בדבר הזה. והוא מצדד לומר שאפילו אם לוקח בידו, לא מברך. כי הגמרא סתמה. עכשיו, מה הסברה? מה לי זה? מה לי אתרוג? הרי באתרוג, אם אתה לוקח בידו, זה יברך. אז למה פה אם אתה לוקח בידו לא יברך? זה לפירוש. אז הנקודה פה, כי יש פה מחשבה נגדית. תסתכלו. באתרוג, זה לא שאני מתכוון לא להריח, אלא אני מתכוון שמה? לאכול. הריח זה משהו משני. אז באופן כללי לא מריחים כי זה לא מיועד להריח. אם אני לוקח את זה, אז טוב. סימן שאתה רוצה... להפוך את זה לדבר של הריח. אבל הבשמים של המת, למה הוא נועד? הוא נועד להפיץ ריח. זה לא שהוא לא נועד להפיץ ריח. רק שהריח שלו, הוא לא ריח של הנאה. כלומר, אנחנו אומרים, אנחנו יודעים שיש לך ריח, ואנחנו מעוניינים בריח. רק למה אנחנו מעוניינים בריח? להעביר את הזוהמה. לכן אומר הפרי מגדים, זה יותר חמור מאשר המקרה של האתרוג. כי פה בעצם, מה שנקרא, זה יודע את בורו, הוא מתכוון למרוד בו, כן? כלומר, אנחנו יודעים שיש בו ריח, באתרוג כאילו אנחנו מתעלמים מהריח. הוא מיועד לאכילה, אז מתעלמים מהריח, לכן זה אינו מיועד להריח. אבל זה לא שאתה אומר, זה מיועד להריח, אבל ריח שלא מברכים עליו. אלא זה לא מיועד להריח. אתה לוקח אותו, אתה מייעד אותו להריח. בעצם, בבשמים של מת, זה מיועד להריח ריח שלא מברכים עליו. אז גם אם אתה לוקח ביד, אז מה תגיד? זה מיועד להריח? אנחנו יודעים שזה מיועד להריח. אבל זה ריח שלא מברכים עליו. ככה מסביר הפרי מגדים, מביא אותו בשער הציון, ולכן שימו לב, למעשה, בעצם על ריח של... שעניינו להעביר את הזוהמה, אז לא מברכים בשום צורה שהיא. לכן,
לכן, אם בן אדם לוקח, נגיד, את הספרי של השירותים, כן? והוא אוהב את הריח. הוא אוהב את הריח הזה, ככה נעים לו, והוא מתחיל להשפריץ בחדר שלו, כן? אז לא מברכים על זה. כן? לא מברכים על זה. יש עוד סיבות לא לברך על זה, עוד מעט נראה, אבל לא מברכים על זה, כי זה ריח שבמהותו הוא מיועד להעביר את הריח הרע. זה המהות של אותו העם, הריח. ומה תגיד על המקומות? ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם שהכל יביא דורו. אמן. המטרה לא להביא ריח, אלא ליצור ריח טוב. אז אמרתי, עוד מעט נדבר על עוד צד בנושא הזה. טוב. סעיף ג' מוגמר שמגמרין בו את הכלים, אין מברכים עליו. לפי שלא נעשה להריח בעצמו של מוגמר, אלא כדי ליתן ריח בכלים. וכן המריח בכלים שהם מוגמרים אינו מברך, לפי שאין העיקר אלא ריח בלא עיקר. הגמרא בברכות דף נ"ג אומרת, שמי שמהלך בערבי שבתות בטבריה ומוצאי שבתות בציפורי, וריח ריח. אתה הולך ברחוב ככה בערב שבת, מריח ריח. מה הדין? אינו מברך. למה? מפני שחזקתו אינו עשוי אלא לגמר בו את הכלים. פעם היו נוהגים, וגם יש עוד עדות, קצת תימנים נוהגים היום גם ככה, שהבגדי שבת מבשמים אותם. היום גם, כל אחד מבשם עם מרקף כביסה, מה זה מרקף כביסה? בסדר, אני מדבר על... זה היה קצת... טוב, תקשיבו. אז היו בעצם נוהגים שבערב שבת מבשמים את הבגדים. איך מבשמים את הבגדים? בעצם מדליקים מוגמר, שמים את הכותונת של, את הג'לביה של שבת, ככה תולים את זה ליד המוגמר, העשן עולה, ומה שנקרא הופך את, את הבגד עם ריח מיוחד, ריח של שבת. ריח של שבת. כך, כן, אני יודע שיש תימנים שעד היום נוהגים ככה, אבל בעצם כך היה מנהג ישראל. וזה ודאי היה מנהג רווח, עד כדי כך שהגמרא אומרת, מי שעובר בערב שבת, למה בערב שבת? כי עושים את זה בבגדים של... של שבת. כן, לא, לא מחפשים בשבת. לא, יש תקנה, בדיוק. לא מחפשים בערב שבת, מחפשים ביום חמישי. חמישי, תקנת עזרה. אין מחפשים בערב שבת, כן? מחפשים ביום חמישי, ובעצם... אבל לא, אבל זה לא זה לא הנקודה. אפשר לחפש בכל יום, כן? ויש תקנה לא לחפש ביום שישי כדי לא להיות טרוד בשבת וכדי שהבגדים יהיו מוכנים לכבוד שבת, כן? אבל מה אתה רואה? שבעצם המנהג היה לגמר את הכלים בערב שבת לכבוד שבת. זה פשט הגמרא. לכן, זה עד כדי כך שאתה אומר חזקתו שזה ריח של המוגמרים. כלומר, אם יש ריח טוב ברחוב, אתה אומר, מה זה? טוב, זה ריח של המוגמרים, זה רק מראה לך שבאמת זה היה מנהג הרווח. אז פשט הגמרא בעצם, ברור, אם אתה עובר, הגמרא אומרת לפני כן, אתה עובר במקומות שיש ריח, אם זה רוב יהודים, רוב גויים, מסיבות של גויים וכו', אתה הולך לפי זה, אתה מברך, הנה חינמי, אתה תמיד מברך. מתי אתה לא מברך? בערב שבת. למה? כי בערב שבת זה לא נעשה להריח, לבשם את הבתים, אלא זה נעשה לבשם את הבגדים. ובעצם הריח שאתה מריח, מה זה? זה ריח של הביסום של הבגדים. טוב, זה דברי הגמרא. זה דברי הגמרא. מה הבעיה? אז מה אם זה ריח של הבגדים? למה שלא נברך על ריח הבגדים? אז אומר הרמב״ם, נסביר לך. כי הריח של הבגדים הוא ריח שאין לו עיקר. הוא ריח שאין לו עיקר, ככה כותב הרמב״ם. בסימן רשתת זין, עכשיו אני עוסק בדעת הרמב״ם, כן? אני עוסק בדעת הרמב״ם. בסימן רשתת זין, הבית יוסף למד מהרמב״ם הזה עוד דין. בסימן רשתת זין אני מזכיר, דנו בדין שמן שהוסיפו לו כל מיני עיקרים ואז סיננו את השמן.
כן? הרב אמר על השם מנזה, אני מברך, כן? לפי הסממנים שהכניסו. ויש שיטה שאמרה שאני מברכים בורא שמן ערב. כן? אבל, ורב נוחה הנל כותב גם שמברכים על זה לפי הריח. אבל הטור כתב, יש מי שאומר שזה נחשב ריח שאין לו עיקר. שאם סיננתי את השמן, זה נחשב ריח שאינו עיקר. הבית יוסף בסימן רשתת זין אמר, מי זה היש מי שאומר הזה? אומר הבית יוסף, זה הרמב״ם שלנו. הרי הרמב״ם שלנו פה כתב שריח שאינו עיקר אין מברכים עליו, ובעצם הוא גם זה שיסבור בשמן, ששמן שסיננתי אותו זה נחשב ריח שאינו עיקר ואין מברכים עליו. ככה כותב הבית יוסף. אבא שמה חולק בחריפות על הבית יוסף, ואומר, איך אתה יכול לומר דבר כזה ברמב״ם? איך? הרי הרמב״ם כתב ששמן שבשמו כשמן המשחה, מברכים עליו. איך הכינו את שמן המשחה? הרי כתוב שבעצם הרתיחו וסיננו. השמן המשחה זה שמן מסונן. אז הרמב״ם מודה ששמן מסונן זה נחשב דבר שיש לו עיקר. הדברים הם לא דומים. הרמב״ם כותב מפורש. הרמב״ם כותב מפורש. כמו שמן המשחה. כן? ולכן אבא חולק על הבנת הבית יוסף ברמב״ם. אבל למעשה, אם תסתכלו בשער הציון בסימן רשתת זין, הוא כותב שמה שאומנם זה נכון שברמב״ם יש להתווכח, אבל הריאה כתב מפורש ששמן שסיננו אותו זה נחשב ריח שאין לו עיקר. אז אם אני מסכם, דעת הרמב״ם שריח שאין לו עיקר לא מברכים עליו. יש שאלה מה נקרא ריח שאין לו עיקר. מוגמר זה בוודאי ריח שאין לו עיקר. שמן שסיננו, מחלוקת אם זה נחשב ריח שאין לו עיקר או ריח שיש לו עיקר. על כל פנים יש לשאול, מה זה משנה אם יש עיקר או אין עיקר? הרי אתה נהנה, למה שלא תברך? אז אומר הבית יוסף, שואל את השאלה הזאת, והבית יוסף עונה, כן, היות וענת הריח היא הנאה קטנה, היא לא הנאה כמו אכילה, הנאה ממשית, לכן חכמים אמרו שאני צעיר, מה שנקרא, שיהיה ניכר מאיפה מגיעה הנאה. לכן צריך הנאה, הריח שיש בו העיקר. כל זה דעת הרמב״ם. הטור פה מזדעק על הרמב״ם, והוא אומר, מניין לך שריח שאין לו עיקר לא מברכים עליו. בא בית יוסף ואומר, רבנו עטור, מה, איך אומרים, הדיון הספיק להתייבש מסימן רשתת זין. בסימן רשתת זין, לגבי השמן, אתה הבאת את הדעה ששמן שסיננו אותו, זה דבר שריח שאין לו עיקר. מה? אז מה אתה קופץ על הרמב״ם? מסביר הדרכי משה, אני אסביר לך. יש שני סוגים של ריח שאין לו עיקר. יש ריח שאין לו עיקר של מוגמר, ויש ריח שאין לו עיקר של שמן. ותקשיבו טוב עכשיו, הוא בעצם אומר בדיוק הפוך מהבח, ואני אסביר. הבח, ברמב״ם איך הוא הבין? שמן שסיננו זה דבר שנחשב ריח שיש לו עיקר. כי בעצם הכנסת את העיקרים בפנים, סיננת, אבל בעצם היסוד של הבושם נשאר כאן. מוגמר זה ריח שאין לו עיקר. למה זה ריח שאין לו עיקר? שרפת. שרפת את הקטורת, נכון? כל מה שנכנס פה, מה זה? זה עשן. זה בוודאי ריח שאין לו עיקר. ככה הבין הבח את דעת הרמב״ם. לכן, הקטורת זה ריח שאין לו עיקר, אבל השמן המסונן זה ריח שיש לו עיקר. הדרכי משה בטור אומר בדיוק הפוך. הוא אומר ככה, כשהשמן אתה מסנן אותו, אז בעצם הורדת את העיקר של הריח. אבל כשאתה שורף קטורת, אז יש פה המרה. בעצם אתה שורף,
אז באמת הקטורת לא נשארה. מה בעצם במקום הקטורת? העשן. העשן הוא העיקר. העיקר בבגד זה ריח שיש לו עיקר, ולכן הטור, למרות שהוא לא חלק בשמן, הוא חולק במוגמר. ככה מסביר הדרכי משה. טוב, מה להלכה רבותיי? אז השולחן ערוך, שימו לב, הוא פסק בשני המקומות לכולה. הוא פסק שריח שאין לו עיקר בשמן אתה לא מברך עליו, ריח שאין לו עיקר במוגמר אתה לא מברך עליו. במשנה ברורה בסימן רשתת זין, הוא כתב על פי רוב האחרונים ששמן שסיננו אמורים לברך עליו, כי זה שמן המשחה, וכך נוטה דעתו של הרב עובדיה, נגד מרן. נגד מרן, כי בעצם לא מצינו חוץ מהריאה, לא מצינו מהראשונים שאומרים ששמן שסיננו אותו, שלא מברכים עליו. אבל מרן פסק שלא מברכים. אבל מצד אחד שמן זית הוא שמן מסונן. מה? שמן זית הוא שמן מסונן. לא, זה לא זה. אתה אומר בזמנם הוא לא היה מסונן. זה לא הכוונה, ודאי ששמן זית הוא שמן מסונן. זה לא הדיון, אנחנו מדברים על שמן שמצד עצמו אין לו ריח, ואלא מה, הכנסת בו עצים מסוימים, ואז בדיוק, והוצאת את העצים. זה הנקודה. טוב, מוריי ורבותיי, עכשיו אנחנו נדון לשאלה המעשית, כן? השאלה המעשית היא בעצם, בוא נניח שהבשמים הסינתטיים מברכים עליהם בורא מיני בשמים. בוא נניח, אמרנו שיש בזה מחלקת, אבל בוא נניח. השאלה היא, מתי זה נחשב ריח שיש לו עיקר ומתי ריח שאין לו עיקר? ופה ראיתם את הביור הלכה. הביור הלכה פה אומר, תדע לך, כשאתה נכנס לחנות הבשם, אתה מברר רק אם הצנצנות פתוחות. דהיינו, יש לך את הריח, זה פתוח, ואז זה נודף, ואז זה ריח, מה שאתה מריח, יש לו את העיקר כאן. אבל אם כל הצנצנות סגורות, זה נחשב ריח שאין לו עיקר. אני חוזר. כדי שיחשב ריח שיש לו עיקר, אני צריך שהצנצנת תהיה פתוחה. אם הצנצנת סגורה, זה נחשב ריח שאין לו עיקר. ומכאן, מה? כי הוא אומר, הרי מה זה ריח שאין לו, הרי תמיד הריח מגיע מאיפשהו, כן? זה ברור. אלא, מה זה ריח שיש לו עיקר? הכוונה שהעיקר שלו כאן. הריח, אתה בעצם, אתה רואה, הוא מגיע מכאן, זה פתוח, הנה, הריח הוא יוצא מכאן, הוא מגיע מהאף שלי, אבל אני יכול לצייר לך את המסלול עד המקור. אבל בעצם אם זה סגור, מה זה יש עכשיו? כן? יש פה ריח, אבל הריח הזה, העיקר שלו, הוא לא מחובר לעיקר שלו. ככה כותב הביאור הלכה. ואז לפי זה רבותיי, מה שנקרא נפל פיתה בבירה, כן? בעצם, כשאתה נכנס לחנות של הבשמים היום, כן? לכולם יש את ה... זה נקרא... לא, לא, את ה... איך הוא זה? כן, לא, הספרי. יש פה... הרי שום צנצנת לא פתוחה, תמיד יש... לא, הם סגורים, כל הצנצנות... לא, אבל יש לך תקנים שלוחצים עליהם. אבל זה בדיוק, אם אתה... כשאתה לוחץ, אתה פותח, זה באותו... אז אם אתה פותח... משיך פותח ומריח את בעיה, זה ריח שיש לו עיקר. אבל מהרגע שעשית ככה, שחררת את האצבע, זה סגור עכשיו. סגור? זה ריח שאין לו עיקר. הפומפה. הפומפה, בדיוק, אני מתכוון לומר. הרי כל הריחות הן עם פומפה. לכן, כל הריחות שאתה מריח בריח הבשם, מה הם? הם גם סינתטיים, אבל בעיקר הם ריח שאין לו עיקר. ולכן אתה לא יכול... מה? אז הנה הכי נעמי. אז זהו, לכן אמרתי לפני כן, לרוב, לא שייך לברך, לא בגלל שלא מברכים על הדברים האלה, אלא מצד שבדרך כלל, זה ריח שאין לו, זה ריח שאין לו עיקר. אין? זה ריח שאין לו עיקר. אבל רבי, אם אתה לוקח את הרוס ומחריץ אותו על היד, יש לו פה משהו של ה... תראה, ודאי, הנה הכי נעמי, אם יש לו מה שנקרא תופח על מנת להטביח, זכופי קאסה יש. מה? ואם בבוסם יש את הקצה, אז זה כבר לא נחשב עיקר?
זה נחשב לי קר, אפילו שיש טיפה, אז הטיפה הזאת עכשיו על היד שלי. לכן אמרתי, טובח מיד להטביח, מה אתה רוצה? לא, הכוונה, יש פה ממשות. זה לא ריח באלמה. אומר לך גם אם אין, אומר לך... לא, אם יש ריח באלמה, זה בדיוק ריח שאין לו עיקר. גם אם אין טופח מיד להטביח, יש קצת. אני, כשאני אומר טופח מיד להטביח, תטופח, תעזוב. אני מתכוון לומר, יש פה איזושהי ממשות. לא, הנקודה היא כזו. דווקא אתה תוכל לעשות את זה בפרס עליו, יש מלא משרדים שיש פריט פריט שמדי פעם אנחנו מפריטים. עכשיו אם תפסת לא יודע איזה מפריט, אנחנו יכולים להעתיק אותך, לפעמים... אז זה כן? אבל הוא נסגר. לכן אמרתי, לרוב, תקשיב טוב, אמרתי לרוב ודייקתי בלשוני. למה אמרתי לרוב? כי הנה חינמי, יכול להיות מציאות מסוימת שיש לך את העיקר, אבל לרוב היום, בגלל הסגנון של ה... איך אומרים לזה? של הפומפה הזאת, כן? זה בדרך כלל שנייה אחרי ששחררת, שהשפרצת, זה כבר סגור, אבל זה כבר ריח שאין לו, זה כבר ריח שאין לו עיקר. מה עם חנות תבלינים שהכל פתוח? מה? חנות תבלינים שאתה נכנס, לא ישר את זה. הנה הכי נעמי, בחנות תבלינים, תראה, אם זה... זהו, לא, אתה יכול להגיד שבחנות תבלינים גם כוונת המוכר שאנשים, האמת שאתה יודע... עכשיו, אף אחד עשה מפעל תבלינים. לא, הנה... כן, הנה חינמי, אבל... כל יום זה תבלינים, כן? מפעלו לידי. והנה חינמי, זה ריח שיש לו... זה ריח שיש לו עיקר, אם אתה נהנה מהריח, כן? משכנה מהריח, לא יודע. לא, הוא מדבר על החנות של בסמים, אבל זה אותו דבר. כשאתה רואה אומר, ילד, זה בסמים. כן, זה לא משנה, הנה חינמי, אם זה דבר ש... רק צריך להגיד שגם בחנות של בסמים, כוונת הבוחר, כוונת המוכר שהבסמים, איך אומרים זה... יהיה להם ריח החוצה, כן? כך שלמשל במפעל אני לא בטוח. כי במפעל זה כמו המחסן. זה כמו המחסן, כן? אבל בחנות המפעל, כן? כלומר, בחנות, אז שמה הנה חינמי, יש כוונה של המוכר, ממילא מי שנכנס ומריח ונהנה מהריח, גם אם הוא לא התכוון לזה, אז יברך, כי זה ריח שיש לו עיקר, כן? אני נותן ריח טוב בפירות ומפעלים, לא יש ריח. הנה חינמי, כל עוד שאתה לא לוקח, אבל זה אם אתה לוקח ביד, אין בעיה, תברך. כן, אם אתה לא לוקח ביד, הנה חינמי. נכון, נכון, הנה חינמי, הנה חינמי. צריך להחזיק אותו. הוא לא נעשה על מנת להריח. לא, אז עוד פעם, כדי לברך צריך שיהיה, יש פה כמה תנאים, צריך שיהיה... שיהיה ריח שיש לו עיקר, וצריך שיהיה על מנת להריח. אם אני מביא את האף שלי לאתרוג, לא מתריך. דווקא צריך להריח. נכון, כי האתרוג הוא לא מיועד להריח. כמו הקפה. מה? כמו הקפה. כמו הקפה, הנה חינם, יבחה יוצא בזה. לכן כל הפירות כדי להריח בהם, אני צריך להרים אותם כדי להריח. אז ההרמה הופכת אותם על מנת להריח. לכן בבשם, זה בדיוק מה שהגמרא שאלה, נו, למה בבשם אתה מברך? אבל התשובה היא, כי הבשם, כן, כשהוא הביא את כל הבשמים והניח אותם והכל, הוא התכוון כדי להריח. אז מה, אתה צריך להרים את התבלינים, אני לא יכול להתקרב לתבלינים? לא, לכן אמרתי שמסתמה בחנות התבלינים, כוונת המוכר גם כן שיהיה... שיהיה ריח ל... שיהיה ריח כדי שאנשים יבואו. אני שואל מבחינת המעשה. כן, כדי שאנשים יאריכו. אני שואל מבחינת המעשה, דוגמה, אתמול, בואי נגיד, לא יכול, מאחורי הגדר, אבל אני מתקרב, אני מריח. אתה צריך להחזיק אותו ביד, ככה פסק המשתבר, ככה פסקו האחרונים, שצריך להחזיק אותו ביד. מה לגבי גינה? נכנס לגינה, יש כחור של... לא, גינה זה משהו אחר. כי זה לא פרי, בדיוק. הפרי הוא לא מיועד להריח בכלל. הוא מיועד לאכילה. מה? הדס. עוד פעם, אבל הדס, אם אני שואל, למה מגדלים הדס? התשובה היא לריח. לכן, יש פה כוונה להריח. הדברים נעשו להריח. כל מיני פרחים ועצים
הם ניטעו על מנת להריח בהם, ולכן שם אני לא צריך להחזיק בהם, אלא מספיק להתכוון להריח וסיימנו. או אפילו בממילא, אני לא צריך אפילו כוונה, בממילא אני מברך. מה? אז אם זה, אבל השאלה מה, לגדר ולא להריח, או לגדר ולהריח? אם זה לגדר, אז הנה הכי נראה, זה מיועד להריח, אתה צריך להחזיק את זה. בסדר? ברור? אז לכן תראו, בבושם ככה, לרוב ככה, בבושם יש לנו שתי בעיות. קודם כל, האם זה נחשב ריח שיש לו עיקר מצד זה שזה סינתטי. עכשיו, יש הרבה, יש פוסקים שאומרים שמברכים על זה, הנה חינמי, אבל גם הפוסקים שאומרים שמברכים על זה, זה יהיה רק בתנאי שמה? שבאמת זה יהיה פתוח, כן? אז שתפתח את הבקבוק והבקבוק פתוח, כן? או שתשפריץ באופן כזה שיהיה לך קצת ממשות. מה? כן, כן, הרוב עדיין, נגיד, אתה לוקח, אתה בוסם, כן? אתה משפריץ ככה יפה, אתה לא מורח, אתה משאיר אותו ככה על היד, מריח, מברך. כן, לפי שיטתו, כן, הנה חינמי. מה? לא, דאודורנט זה מיועד להעביר את הזוהמה. לא, אני יודע שיש דאודורנט ויש בושם, זה שני דברים שונים. מה? בסדר, אבל המטרה היא להסתיר את הריח הרע בסופו של דבר. בפשטות המטרה היא להסתיר את הריח הרע. זה לא מה? אבל זאת לא המטרה. זאת לא המטרה. הריח רע, זה כמו הריח טוב שעל המת. זה לא רק נוגד ריח, איך אתה נוגד ריח רע? כי אתה שם ריח טוב, ככה מנגדים. לא, בסדר, כי יש דאודורנט שהוא פועל באופן כזה שהוא סותם את הנגבוביות. אבל זה לא הנקודה, בסוף הריח הטוב מיועד לנגד לריח הרע, זה המטרה. כן? ויש בושם, בושם זה לריח. כן? נסיר, כן. נגד ריח רע. לכן דאודורנט זה כמו הריח של המת. זה כמו המבשם האוויר של בית הכיסא. מה? תראה, אם יש בן אדם ש... אם יש בן אדם שמשתמש בזה בתוך בושם, כן? אז הלקיחה לשם בושם היא זה. אבל שוב, כאילו, כדי שהוא יצטרך לברך על זה, כן? קודם כל זה כימי, וגם הוא יצטרך להשפריץ על היד באופן כזה ש... בסדר, אבל המטרה זה כדי ש... נכון, אבל זה כמו הריח של המת, שאמרנו שגם אם עכשיו זה בבקבוק ועדיין לא שמת אותו על המת, אבל ההגדרה של הדבר הזה, אם אני שואל, הריח הזה, האם הוא נועד להריח? אז התשובה היא לא, הוא נועד להתנגד לריח הרע. אנחנו שואלים, אתה מבין, אנחנו שואלים מה גדר הריח הזה? כמו שבפירות אנחנו שואלים מה כוונת הנוטע? נכון? אז בריח אנחנו שואלים מה כוונת היוצר. אין בעיה, הוא רוצה לוודא שזה טוב, כדי לוודא שכשהוא יריח לא רע, כשהריח רע, הריח שינדוף ממנו הוא יהיה סביר. לפעמים יש דאודורנט שאתה אומר, עדיף להישאר בלי, כן? אז לכן זה הנקודה. מה? סבון בכלל זה המיועד, הייעוד של הסבון בפשטות זה ניקיון. הוא אומר לך. זה כמו... ברוך השנה הבריאות. כן, כן, שאלה טובה. אני הייתי מבין שגם אם הריח טוב שבסבון, זה בסופו של דבר לבשם קצת את הגוף, אבל לא כמו להעביר את הזוהמה. לא, הרי כתוב השמן שמעביר את הזוהמה, נכון? מה זה השמן שמעביר את הזוהמה? הכוונה, בן אדם אכל, נכון? עכשיו, לא היה להם מים מצויים וכיוצא בזה. תחשבו, בן אדם אוכל דג עם האצבעות. תחשבו על זה, כן? עכשיו,
זה אין מזליגות, אז אוכלים דג עם האצבעות, כן? וכל המשפחה ביחד. עכשיו, אז אחר כך הוא לוקח קצת חול, ככה משפשף את הידיים. אבל כידוע, שמן של דג, כן? זה לא עובר בקלות. אז מה היו עושים? היו מביאים שמן הפרסמון וטובלים את הידיים בשמן אחרי הארוחה, עושים ככה, ואז מברכים ברכת המזון. כן? ככה כתוב בגמרא, שהיו בעצם, אז זה השמן שמיועד להעביר את הזוהמה. הכוונה אכלת, יש לך ריח רע בידיים מכוח האכילה, אתה משתמש בשמן ריחני, אבל אם אני שואל, מה בעצם המטרה? להסתיר את הריח הרע. אז אתה רואה, עכשיו תגיד, אבל יש לו ריח טוב. בסדר, ברור שיש לו ריח טוב, כי ככה מתנגדים לריח הרע. אבל זאת המטרה של הדבר הזה, כן? ולכן, בהגדרה, כל הדברים האלה, דאודורנט ומטהר אוויר וסבונים וכו', ופשוט כל זה בגדר של להעביר את הזוהמה. טוב, אז אם כן רבותיי, לגבי הבשמים הסינתטיים, כן, גם אם נגיד שמצד עיקר הדין אפשר לברך עליהם, במציאות זה יותר רחוק לברך עליהם, כי בדרך כלל השימוש הוא שפריץ וגמרנו, כן, ואז זה כבר ריח שאין לו עיקר. סעיף ד', בשמים של ערווה כגון קופה של בשמים תלוי בצווארה או אוחזת בידה או בפיה, אין מברכין עליהם. לפי שאסור להריח בהם, שמא יבוא לידי הרגל נשיקה או קירוב בשר. הרמב״ם כתב שבשמים של ערווה לא מברכים עליהם. הרשב"א שאל, מניין לך את זה רבנו משה? אני חיפשתי בכל הש"ס, ישר והפוך, ולא מצאתי. לא מצאתי. באמת, המקור של הרמב״ם זה בפסיקתא. בפסיקתא כתוב, לא תנאף, לא תהנה באף. לא תנאף, לא תהנה באף. דהיינו, חלק מהדין של לא תנאף זה לא ליהנות מבשמים של אישה שהיא ערווה, זה כתוב בפסיקתא, זה המקור של הרמב״ם. מה זה פסיקתא? פסיקתא זה מדרש הלכה. יש לנו מדרשי אגדה ויש לנו מדרשי הלכה. אז יש לנו מחילתא, יש לנו תורת כהנים, ספרי, אותו דבר. זה קובץ. כמו שיש לך מדרש רבה, מדרש תנחומה וכו', זה קובץ של מדרשים. כן, זה מקור תנאי. זה מדרש, זה מדרש הלכה. בסדר? אז... מה? אז האבודרם אומר לנו, אז בסדר, הבאתי לכם את המקור שתדעו שהרמב״ם הוא לא, איך אומרים, הוא לא המציא את הדברים מעצמו. יש כאלה שם משפטות, למה דין איסור מעקום? כל ריח אסור. כן, אבל שמה ברור שריח של עקום זה אסור כי זה איסור הנאה. פה אין איסור הנאה מערווה. לא, רשב"א כתב שאין לו מקום. אין, זה... רק אם זה נשואה. אה? לא, אבל אין איסור הנאה משה נשואה. האיסור זה איסור של עריות, אבל אין איסור הנאה מאישה נשואה. אישה נשואה יכולה לתת לך מתנה. אבל אסור לך ללמוד בתייה. כי אסור ליהנות מגופה, אבל היא לא, אבל... הרגע, שנייה. לכן, זה לא מדיני איסור הנאה, כן? זה דין בפני עצמו, אתה לא יכול ללמוד את זה מדיני... אה? בסדר, אז הוא אומר, הגר"א, אולי הוא למד משם. אבל זה לא מספיק, הרשב"א לא רצה את זה, כי ללמוד זה מזה זה קשה. לכן באמת המקור זה פסיקתא, לא תנאף, לא תהנה אף. עכשיו רבותיי, ודאי שזה דרשה, זה לא פשט הפסוק, אלא ודאי שיש פה תקנת חכמים, גזרה. אומר אבודרעם, למה חכמים גזרו על הדבר הזה? תשובה, אם בן אדם בא להריח ריח של אישה, אז הוא מתקרב לגופה. אם הוא מתקרב לגופה, יכול להיות שיבוא לידי... נגיעה של נישוק או חיבוק וכיוצא בזה. ככה כותב רבי דוד אבודרעם, וכך פסק מרן השולחן ערוך. כן, ריח של ערווה אסור להריח בו. עכשיו רבותיי, מה עם פנויה?
אבל זה ריח של ערווה, שמא יתקרב עליה, אבל פנויה לכאורה, מותרת, אין איסור. באמת המגן אברהם כותב, אם זה פנויה, אין איסור. האיסור הוא דווקא בערווה, אם זה פנויה, אין איסור. אבל אין איסור לגעת בפנויה. זהו. הרגע, שנייה. אז העלייה, פנויה, אני אומר פנויה. עכשיו, העלייה הרבה אומר, תקשיב, העלייה הרבה אומר, תראה, זה נכון שלכאורה אין איסור בנגיעה בן הדין בפנויה, אבל גם בפנויה יש איסור ערעור. ובעצם אולי הריח יביא את האדם לידי ערעור. אומר המשנה ברורה, אומר המשנה ברורה, מורה ורבותיי, תעזבו את הסיפור הזה של הפנויה, בלב הכי כל הפנויות היום הן נידות. ומהרגע שהן נידות, גם בהן שייכת הגזרה של שמא יבוא לגעת, כן? ממילא הדיון של המגן אברהם הוא דיון מה שנקרא תיאורטי, כן? הוא דיון תיאורטי. אם הרב איבד 70 פלוס. מה? אם איבד 70 פלוס. הנה חינמי. אז לפי, נכון, אז לפי זה יהיה נפקא מינה שלא יהיה איסור מן הדין להריח את הבושם שלה. נכון, נכון. הרב, מה לגבי? מה לגבי? מילה טיפשו, מה? אבל זה לא נקודה, אנחנו נדברים עכשיו להריח. אתה לא צריך לגזור. מה? אב לגבי בת, אנחנו נראה עוד מעט, זה כמו אישה נידה. מה? יש ברמב"ן שאסור נגיעה, זה אסור בגלל שזה חצי ביה, חצי איסור. אז אם כבר הנגיעה זה חצי ולכן זה אסור, אז הריח זה שליש. טוב, אבל זה לא בדיוק, אתה מבין? זה לא מגע. טוב, עכשיו רבותיי, מה קורה כשהבשמים מונחים על השולחן? כלומר, יש הרבה פעמים נשים קונות אותו בושם כל הזמן. יש להם את הבושם שלהם שהן מקפידות, בעצם יש להם ריח, נקרא לזה... קבוע. קבוע, ייחודי, כן? אז האם אפשר להריח ריח שנשאר על השולחן? כן? אז אומר התז, אומר התז, כתוב בשמים שעליה, אז לכאורה זה עליה, אומר התז לאו דווקא. לא, זה לאו דווקא, כן? גם אם אותם הבשמים מונחים על השולחן, סוף סוף יכול לבוא לידי ערעור. ובעצם זה דומה לדין שמצינו, שאסור להסתכל בבגדים צבעונים של אישה. עכשיו כמובן מדובר ש... כמו שאמרתי, מדובר על ריח שהוא... ייחודי. ייחודי. ואז בעצם כשאתה מריח את הריח הזה, אתה אומר, זה הריח של פלוניתה בת, בת פלוניתה. אבל השערי כנסת הגדולה הוא חלק על הדבר הזה. הוא אמר, תראה, האמת היא שהאיסור שכתוב בראשונים, זה לא מצד ערעור, אלא זה מצד נגיעה. ואם זה מצד נגיעה, זה דווקא אם זה עליה, כן? והרב עובדיה אומר, באמת, זה פשט מרן. כי מרן כתב, בשמים של ערווה, כגון תקופה שבשמים תלוי בצווארה, או אוחזת בידה, או בפיה, כן? זה האיסור. אם זה לא עליה, אז אין בזה איסור, אבל זה הרב עובדיה, המשנה ברורה, הוא פוסק לחומרה. שגם אם זה על השולחן, אם זה בושם שייחודי לה, זה אסור. אסור להריח? אסור להריח. כי זה מביא לידי ערעור? כן, זה מביא לידי ערעור. לכן הסברתי, מדובר על בושם שהוא מה שנקרא שוב, ייחודי. מה תעשה היום כשתקע מסחר? אתה יודע, בזמנם מישהי יפתה יכולה לעשות את זה בושם שבאמת מיוחד לה. היום מי יכולה לעשות משהו? כן, אבל עדיין, עדיין, איך אומרים, עדיין, בגלל שהמבחר גם היום... זה סיפור אחר, הנה חינמי, אז זה לא נחשב זה, אבל הרבה נשים זה לא ככה, הרבה נשים שנים על גבי שנים, יש להם אותו בושם. יש להם אותו בושם, הן מזמינות קבוע, הבעל יודע, הוא לא צריך לחפש, הוא הולך, הוא מבקש, הנה זה... טוב, לא יודע, כל אחד, להיות קולי שורר מביתו, אני לא... טוב, תראו רבותיי, בואו נגיד לך, אנשים של הזמן הישן ככה נהגו. עכשיו, יש להם בושם מה שנקרא... קבוע. קבוע, כן? בושם של מטבוחה. לא, לא, באמת, אני... לא, תראו רבותיי, זה לא הנקודה.
זה, על זה ההלכה מדברת. בוודאי שאם אין שום, אין שום דבר ייחודי, שום כלום, אז לא שנדבר על עירור. אלא מדובר שאוכלים את המרח, את הבוסם, אה, זה הבוסם של פלונית. של פלונית. טוב, עכשיו, מה הבשמים של אשתו נידה? אז אמרנו, בשמים של הערווה אסור, אז הברכי יוסף הוא כותב, גם אשתו נידה שיש לה בשמים, אז אסור, שוב, חשש של הרגל עבירה, והוא מביא ככה משחק מילים, אומר, כתוב סוגה בשושנים. כלומר, גם בשושנים צריך לעשות סייג. כן, כלומר, גם בריח צריך לעשות סייג, ככה כותב הברכי יוסף. הרב עובדיה, בתארת הבית, הוא חולק על זה, הוא מביא הרבה פוסקים שאמרו שזה חומרה יתרה. מצד הדין, באשתו אין לנו בעיה. כי גם כשזה עליה. לא, גם כשזה עליה. עליה הוא מחמיר. לא, כשזה, רגע שנייה. מצד הדין זה מותר. למה? כי באמת באשתו נידה אנחנו לא מחמירים כמו בערווה. כי באשתו נידה, האדם מותר לו להסתכל באשתו, היא מותרת לו לאחר זמן, אין בזה בעיה. אבל הוא אומר, ראוי באמת, ראוי להחמיר. כן, ראוי להחמיר כשזה עליה. כי עדיין, איך אומרים, אמרינן לנזירה, סחור סחור לקרמה לא תקרב. אבל מצד עיקר הדין, כן, זה מותר. סעיפה, פסמים של עקום אין מברכים עליהם לפי שאסור להריח בהם. אז פסמים של עבודה זרה אסורים בהנאה, לא מריחים. סעיפה, מסיבה של עקום אין מברכים על פסמים שלהם, וסתם מסיבתן לעקום. כלומר, כשהגויים עושים מסיבה, ואנחנו מדברים על גויים שהם עובדי עבודה זרה, אז מסתם, יש פה משהו של עובד, הקטורת היא קטורת של עבודה זרה. זה לא מסוי בגויים שבינינו היום. כן, אבל בוודאי, בדיוק. בגויים שבינינו היום, כשאנחנו גרים ביניהם, הכוונה, זה לא מצוי, אבל הנה החינמי, כשאנחנו נוראים על מה שנקרא המזרח, כן? יש בארץ. ברור, אבל זה, אלה של המזרח שנמצאים בארץ, אבל המזרח, כן? אני זוכר את הטראומה כשהייתי ילד קטן, שעברתי, פתחו בצרפת, פתחו חנות של סינים לידינו, או תאילנדים, לא זוכר מה זה היה, פתחו חנות, והם מכרו דברים פשוטים, ופעם נכנסתי, ואני אומר, יש פה ריח מיוחד, ואז ככה הלכתי לסוף החנות, ואני רואה פסל עם קטורת, ואני אומר, יש פה עבודה זרה. וברחתי ככה, כמי שנשכו נחש, כן? וזה היה טרומה, כאילו, כי אצל הגויים הנוצרים זה לא, איך אומרים, לא מצוי, כן? אבל הם באמת, כמו שכתוב בגמרא, הוא בעבודה שלו, יש לו את הפסל, הוא עושה את העסקה, הוא הולך ומודה, כן? ואסור לעשות עסקים איתו, כי כל עסק זה עידוד לעבודה, זה עידוד לעבודה זרה, ממש כמו שכתוב במשנה, כן? במשנה ובגמרא. הריח הזה, הם מקריבים אותו לעבודה זרה, זה הכוונה. הם עושים סעודה, כל סעודה בעצם, הם מודים לאלים, על זה שיש להם לאכול. אז איך הם מודים לאלים? מקטירים. והכתורת הזאת היא בעצם כתורת שהיא תקרובת עבודה זרה. תקרובת עבודה זרה אסורה בהנאה. לכן, זה מה שאמרתי פה. כתוב שסתם מסיבה של גויים זה לעבודה זרה. אמרתי, זה תלוי באיזה גויים. זה נראה שכל הזמן... זה נכון. לא יודע. אז אני מסביר לך, הבן אדם יש לו חנות, יש לו קבוע כתורת ליד הפסלים, ובעצם זה... זה חלק מהרוטינה היומית. זה קיים, כן? זה מה שמזור, זה קיים. עוד פעם, זה תלוי איזה סוג... נכון, בגלל זה... אז זה לא המציאות שלנו במקומות שלנו, אבל יש מקומות שזה מציאות החיים. אני זוכר פעם פגשתי באיזה בית חולים גר, הוא הגיע מהודו או משהו כזה, ופשוט הוא אמר, הוא ממש כמו אברהם אבינו, היו משתחווים לפסל, ממש, כפשוטו, משתחווים לפסל, ויום אחד הוא אמר, אבל למה משתחווים לפסל? והוא לא הבין, ועשה מרד, ועשו לו בלגן על זה שהוא מורד בפסלים, כן? איך אומרים, אתה שומע את זה ואתה אומר, מה, יש חבר'ה שנשארו, כן, 4,000 שנה לאחור, הנה כן אמין, כן, יש עדיין מציאות כזאת בעולם, עדיין יש לנו עבודה. יאללה. סעיף ז',
היה הולך חוץ לקרח והריח ריח טוב, אם רוב העיר עקום אינו מברך, ואם רוב ישראל מברך. פה, לשאלתך לפני כן, אתה רואה שאתה הולך ברחוב, אתה מריח טוב, ריח, אתה אומר, טוב, אם זה ריח של יהודים, מברך. למה? כי לא מדובר בערב שבת. בערב שבת אתה אומר, לא, אם זה ריח, זה ריח של המוגמרים, כן? אבל בסתם יום חול, זה ריח שנועד להריח טוב, תברך עליו. אם זה ליד גויים, אל תברך, כי מסתם זה לעבודה. אל תברך עליו, אבל זה סמן כאילו, כן? כן. אם אתה מזהה עצי, איזבי, אתה לא מזהה, מיני? אם אתה רואה שאיזה עצים מסוימים, אז אתה צריך להחזיק אותם או לא? לא, זה מיועד להריח, אני לא צריך להחזיק. אני צריך להחזיק שהדבר הוא לא מיועד להריח. אבל זה מיועד להריח, אז לא צריך להחזיק. טוב, מה הדין במחצה על מחצה? אז המשנה ברורה, סליחה, הביאור הלכה מביא בשם למגן בורים, שהוא כתב שמחצה על מחצה, אז זה מותר, והוא הביא את זה בשם הרוקח. והמשנה ברורה אומר, ולא, זה ספק דאורייתא, אסור ליהנות מעבודה זרה. אז הוא אומר, כנראה שהוא סובר שריח של עבודה זרה זה לא איסור דאורייתא. כן? שזה לא איסור דאורייתא. סעיף ח' ואחרון. ואז זה ספק דרבנן. לא, אבל זה ספק דרבנן, כן. זה לא ענה של עבודה זרה, זה ענה על ריח. זה איסור דרבנן. האיסור ענה הזה הוא דרבנן. סעיף ח', אבל הוא נשאר בצריך עיון, כן? כי לכאורה זה כלול בפסוק ולא ידבק בידך מאומה מן החרב. מאומה, הכוונה כלום. מה זה כלום? אפילו ריח. בידך? מה? כן. טוב, אמרתי, זה הספק של המשנה ברורה. סעיף ח', נתערב ריח שמברכים עליו וריח שמברכים עליו, הולכים אחר הרוב. כך כתב הטור בשם הרמ"א ובשם הרמב"ם. אלא שנחלקו בדבר הזה. יש אומרים, אם מדובר באמת בתערובת של ריחות, אז איך אתה יכול להגיד שאני לא מברך? אז אני יכול להגיד ככה, נגיד שיש ריח של בית הכיסא וריח טוב. אז אני אומר, כן, מהרגע שיש רוב ריח של בית הכיסא, אז אני לא מברך, אבל אם יש קצת ריח של... אבל אם רוב הריח הוא לריח, אז אני מברך. אבל מה יהיה אם יש קצת ריח של גוי והרבה ריח של ישראל? אז מה תגיד? שיש ביטול ברוב. אבל זה לא נכון. הרי עבודה זרה לא בטלה, לא בטלה ברוב. ולכן הוא אומר, לא, אז לכן בספר שמן רוקח, הוא אומר, זה לא ככה. מה שאנחנו הולכים לפי הרוב, זה דווקא בשמן, בריח של בית הכיסא וריח להריח. אבל לא ריח של עקום וריח, וריח של ישראל. כי ריח של עקום לא בטל ברוב. או, רגע שנייה, בסדר. הביאור הלכה אומר, הגר"ל אמר שהמקור של סעיף ח' זה סעיף ז'. דהיינו, לא, הדין אמור גם בריח של עקום וריח של בית הכיסא, והנה הכי נמי, הריח בטל ברוב. עבודה זרה באופן כללי לא בטלה ברוב, אבל הריח של עבודה זרה הוא בטל, הוא בטל, הוא בטל ברוב. אבל איזה ריח? נכון, אבל מה זה ריח שאני מברכין? רגע, מה זה ריח שאני מברכין? לא, ריח של מברכים זה ריח של בית הכיסא. אבל בסעיף ח' הוא לא כתב על איזה ריח. אז הוא אומר, מה שכתוב ריח של מברכים עליו, זה הכוונה ריח של בית הכיסא, שאין מברכים עליו. פה אתה הולך לפי הרוב. אבל ריח של גויים זה אסור אפילו קצת. לכן, מה זה עוזר שיש פה מיעוט? אז מה זה עוזר שאם יש לי רוב גויים או רוב ישראל? לא, או, איך הוא מסביר? יפה, צודק. לא, אם הוא אומר, אם זה רוב גויים, אז הכוונה, אם זה רוב ישראל, אני לא אומר שיש פה תערובת. אתה אומר מה שאתה מריח זה של ישראל. בדיוק, אני אומר, הלך אחר הרוב. כלומר, בדיוק, ההסתברות הוא שמה שאני מריח זה 100% של ישראל. כן, ככה הוא מסביר את סעיף זין. המשנה ברורה, באמת הוא פוסק להלכה כמו הגר"א. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.